אנחנו לוחמי סיירת נחל, פועלי בית החולים שיפה. אנחנו נמצאים כרגע בתוך מחלקת היולדות. היה לנו שתי התקלויות עם מחבלים בתוך מחלקת היולדות. חיסלנו אותם. מצאנו המון המון אמל"ח ואמצעי תקשורת כאלה ואחרים. מוחבאים בתוך הקירות, בתוך התקרה האקוסטית, בתוך קריות של מיטות חולים, בתוך המיטות חולים עצמן. מצאנו המון אמל"ח, נשקי צלפים, אקדחים ועוד המון תחמושת. ממשיכים לסרוק פה ולאתר אויב.